תודה, מאיה. סרטון אינטרנטי שמתעד את בעיות החנייה בתל אביב זכה ללא פחות מ-40 אלף צפיות בשלושה ימים, וזו אולי האינדיקציה הטובה ביותר לחשיבות הנושא בעיני התושבים. לאחרונה התברר כי הבעיה רק החריפה, כפי שמדווחת לבנת גלבוע. כל ילד יודע שבמצבים מסוימים לחנות בתל אביב קשה יותר מטירונות של סיירת מטכ"ל. שלושה צעירים שנתקלו בבעיה החליטו שאם כבר הם צריכים לצאת למבצע של מציאת חנייה, אז למה לא לעשות על זה סרט? איפה אני מחנה? היום? החנייה שלכם תהיה פנה במקרה הטוב בספטמבר. פה זה מרכז תל אביב, לא גבעתיים. באמת הסרט הזה נולד מתוך זה שבאמת לא צריך למצוא חנייה בתל אביב, והמקומות שהיינו בהם בסרט זה המקומות שבאמת חיפשנו בהם כשחשבנו על הרעיון בגדול. קיבלתי רכב מאיזה הפקה, והרכב היה עם תו נכה, תו נכה הכי משודרג שיש. נסעתי לחשמונאים לחברה, רציתי לעלות אליה. נשבע לך, עם התו הנכה שאני יכול לחיות איפה שאני רוצה, כל עוד אני לא חוסם את התנועה, לא הצלחתי למצוא חניה, זה פסיכי. הסרט הקצר, שרק שלושה ימים נמצא ברשת, כבר גרף יותר מ-40 אלף צפיות. והתגובות כמובן לא איחרו לבוא. הרבה כותבים שזה באמת, מרגישים שזה החוויה האמיתית. מישהו, ראיתי שמישהו כותב המציאות כואבת. כן. הרבה אנשים כתבו, שיתפו את זה וכתבו, זה הסיבה שאני שונא את תל אביב. המצב מסתבך בעקבות סגירתם של כמה מהחניונים המרכזיים בעיר, כמו חניון הארבעה וחניון ארלוזורוב. חניה ראשונה שאני מוצא, אני נכנס, לא משנה אם זה במרחק קילומטר, שתי קילומטר או חמישה קילומטרים. אני קודם כל תופס חניה. אחר כך אני יכול להתנהל במוניות, בתחבורה ציבורית, אבל אני שוכח מלמצוא מקום חניה קרוב למקום הפגישה. הפקקים הארוכים בבוקר מביאים לכך שכל מי שחושב לצאת עם אוטו מהבית צריך לחשב את לוח הזמנים שלו מחדש. לפגישה בשעה מסוימת מגיע בדרך כלל 3/4 שעה קודם, כשאני לא אחפש חנייה בצורה רגועה. אין חנייה כי סגרו את החניון מאחוריי ברחוב הארבעה. גם המחירים כמובן משתנים בעקבות סגירת החניונים, ומה שבטוח שהם לא לטובת האזרח. כמה זה? 20 שקל. כל היום? מה כל היום? על השיחה עד עכשיו. 30 שקל. מאז שסגרו פה חניונים, המחירים פה עלו בקטע מטורף. זאת אומרת, לחנות את האוטו יום שלם כאן זה 60 שקלים. אם זה בבניין המילניום זה 100 שקלים. בעירייה טרם מצאו פתרון ראוי למציאות החדשה שנוצרה, מה שלא הפריע לראש העיר להשתתף בסרט שצוחק בין השאר גם על עצמו. הוא שוב ברח. הוא לא יוכל לברוח לנצח.